את עוד לא יודעת מה עשיתי בשביל כל היום הזה? לא הבנתי. ומה, כולם פה שיתפו פעולה. אין מצב שהיא מדמיינת דבר כזה. אני הולך להוציא היום נישואים, ואחרי 5 שנים, בוא נוריד את הזקן. בוא נה, היא אף פעם לא ראתה אותי בלי זקן. איזה מזל שאני עובד באלביט, אני הולך להגיע לעדן עם כל הטכנולוגיות שלנו. עדן בדיוק הגיע למנחת של אלביט, אין לה מושג מה עומד לקרות. לא הבנתי. אני בשוק.